ללמוד את הגמרא עם פירוש הניה שהיא נמצאת בעמוד 44. נקרא עוד פעם את הגמרא. אמר רב יהודה מר שמואל, בשעה שתיקן שלמה עירובין ונטילת ידיים, רצתה בת קול ואמרה, בני אם חכם ליבך ישמח ליבי גם אני. ועוד פסוק, חכם בני ושמח ליבי ואשיבה חורפי דבר. אז אם כן, משמע שבתקנות האלה ששלמה המלך תיקן, הייתה שמחה מאוד גדולה בשמיים על העובדה ששלמה המלך תיקן תקנות. זה מתחיל, אנחנו מתחילים פה בעצם תקנות דרבנן, זה מה שאנחנו מתחילים. כן, יש לנו את התורה שבכתב, וקיבלנו בהר סיני גם תורה שבעל פה, אבל במשך הדורות לחכמים יש תפקיד, והתפקיד של החכמים זה לתקן תקנות דרבנן. התקנות דרבנן זה לא משהו בנוסף לתורה, זה חלק מהתורה, זה חלק מההרגשה שיש לחכמים את ההרגשה מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה, מה הקדוש ברוך הוא מצפה. כמו שאתה לא יכול להסביר לאדם הכל, הוא צריך להבין, יש דברים שאדם צריך להבין מעצמו. זה נקרא אדם בוגר. אדם בוגר זה לא אדם שאתה אומר לו כל דבר, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, אלא אחרי שהוא הבין את העקרונות, הוא מעצמו ממשיך, מתקדם. רוח מפקד. מה? רוח מפקד. כן, נכון. זה דברים שאתה צריך להרגיש. אז התקנות דרבנן, זה התפקיד של החכמים במשך כל הדורות, להרגיש מה בעצם הקדוש ברוך הוא מצפה. כשבא שלמה המלך ותיקן את שתי התקנות האלה, העניין של העירובים והעניין של נטילת ידיים, אז זה הייתה שמחה מאוד גדולה בשמיים. ואנחנו כבר למדנו בתחילת הסעיף פה, בתחילת הפירוש, שהדבר הזה הוא בא כנגד הטענה שטענו אחר כך נגדנו, שבזה שאנחנו מתעסקים במצוות, בדקדוקים ובעשייה של המצוות, אנחנו מתרחקים מדברים רוחניים. אז הניסיון הולך להגיד, הרב הולך להגיד שהניסיון אומר בדיוק הפוך, שכשאדם הוא עסוק בלתרגם בחיים את האידיאלים הגדולים, זה מחזק אצלו את המדרגה הרוחנית. זה לא, הטענה שלהם הייתה של אלה שרצו לחרף אותנו ולגדף אותנו, זה היהודים מתעסקים בדקדוקים ובפרטים קטנים, ממש מאוד מתאים לחג השבועות מה שאנחנו עכשיו לומדים, ואנחנו מתעסקים בדברים רוחניים. בסוף מה אנחנו ראינו? שאלה שרצו להתעסק בדברים רוחניים בלי עניינים מעשיים, הם נשארו בלי זה ובלי זה בסופו של דבר. וההפך, אנחנו עם ישראל שיש לנו את המסורת של הדיוק והדקדוק במעשים בכל פרט ופרט בחיים, אנחנו העם שממנו יוצאת הרוחניות הכי גדולה. רב, שאומרים שקיבלנו תורה שבעל פה בסיני, זה גם כולל מה ששלמה עכשיו קבע? זה כולל את היסודות, זה לא כולל את כל הפרטים. מה זה יסודות? הפרטים, יסודות, למשל, שצריכים מלאכות אסורות בשבת. כי אנחנו עכשיו נדבר על עירובין, נכון? מלאכות אסורות בשבת, לא כתובות בתורה שבכתב. אז מה אתה רואה? התורה שבכתב, בוא נלמד את המודל הזה, מה ששלום שואל. בוא נלמד מהמודל הזה. התורה שבכתב, מה היא אומרת?
היא מדברת על מלאכה אחת במפורש. אש, לא? לא תבערו אש בכל משבותיכם. בסדר? יש דבר נוסף שכתוב בתורה שבכתב, אבל כבר אתה צריך את הדרשה של החכמים. מה הדבר הנוסף שכתוב? אל יצא איש ממקומו ביום השבת. מה, אסור לזוז בשבת? אמרו חכמים, אל תקרא, אל יצא איש ממקומו, אל יוציא איש. מפה למדנו כבר בדרשה שיש איסור להעביר מרשות היחיד לרשות הרבים, מרשות הרבים לרשות היחיד. בסדר? זה כבר לא מפורש ממש, זה כבר דרשה. אז התחלנו ככה, פסוק אחד מפורש, מה כתוב? לא תבערו אש בכל מושבותיכם. פסוק שני, אני כבר צריך את הדרשה. ואיפה יתר המלאכות? ואיפה כל התולדות של המלאכות? כי הרי יש 39 מלאכות, אבל יש גם תולדות של המלאכות. איפה זה? תורה שבכתב. אז מה מלמדת אותך תורה שבכתב? סליחה, תורה שבעל פה. אז מה מלמדת אותך תורה שבעל פה? היא אומרת לך, אתה רואה, אני נותן לך יסוד בתורה שבכתב, אחר כך אני בתורה שבעל פה, מתוך משניות שמופיעות במסכת שבת, אני אגיד לך שזה מגיע ל-39 מלאכות, תמשיך אתה לבד את העבודה הזאת. זה התפקיד שהחכמים מקבלים. החכמים בעצם, מה הם מקבלים כתפקיד? כשאנחנו אומרים, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים לאנשי כנסת הגדולה, הם אמרו שלושה דברים. מה, צריכים להיות נביא כדי לקבל ספר תורה ביד? אנחנו אומרים משנה, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים. מה הכוונה, ספר תורה? כדי לקבל ספר תורה ביד לא צריך להיות נביא. כן, מסורת. אלא ברור שמה מדובר? מדובר על המסורת. מדובר על התורה שבעל פה. אז אתה רואה שכל פעם אומרים לנו שיש עוד תחנה בהופעתה של תורה שבעל פה. יש עוד תחנה. זה לא מספרים לנו עכשיו איך הייתה שחשרת שזה לקח ספר תורה, מה שרת ספר תורה לזה, מה שרת לזה. לא. אומרים לך שכל תחנה היא הוסיפה בדרגה של הופעת תורה שבעל פה. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה לישוע. אבל ישוע, הוא כבר צריך לתקן תקנות כשאנחנו נכנסים לארץ ישראל. הוא תיקן תקנות. החיים בארץ ישראל זה לא כמו החיים במדבר. לכן יהושע צריך לתקן תקנות. אז מה שהם מסרו בסיני, זה לא כל הדברים שיש לנו ביד. זה המסורת לפתח. בדיוק. איך אנחנו יודעים מה השם רוצה. ואחר כך אתה מעצמך. מה זה מעצמך? לא כל אחד, כן? אבל אנחנו מעצמנו, עם ישראל חי את הרצון האלוקי, והוא יודע, יהושע אומר, טוב רבותיי, אנחנו נכנסים לארץ ישראל, עכשיו אני רוצה להגיד ככה, איך נעשה, נשים גבולות, למשל, בין הנחלות, איך נעשה? ואם האם אחד צריך לתת לשני להיכנס לתוך התחום שלו עם הבהמות שלו? יש הרבה תקנות של יהושע. אחר כך עברת מתקופת יהושע לתקופת הזקנים. זה תקופת השופטים. אחר כך עברת מתקופת השופטים לתקופת הנביאים. תקופת הנביאים יש עוד דברים. אחר כך עברת מתקופת הנביאים לתקופת אנשי כנסת הגדולה, ואתה רואה אנשי כנסת הגדולה. מה זה לא מה, כמה תקנות וכמה גזרות הם מוסיפים? כלומר, יהודי שהיה גר בזמן יהושע, הוא היה קשה להכיר את היהדות בעוד 1,000 שנה. כל התקנות וכל ההתפתחות של המשרתו של הבבל. אתה צודק, אבל הוא לא היה מופתע. אתה צודק. הוא באמת לא, חלק מן הדברים הוא לא היה מכיר בכלל, אבל הוא לא היה מופתע. למה הוא לא היה מופתע? כי הוא כבר קיבל את הערך הזה. הוא כבר, זה כמו שברוך שיש דברים שאם יהודי
למה אתה חוזר לתקופת יהושע? תיקח לפני 100 שנה, יהודי היה רואה איך אנחנו היום מקיימים דברים, הוא היה מופתע. הוא היה מופתע. אבל הוא לא היה מכיר חלק מן הדברים, אבל הוא לא היה מופתע, הוא היה מבין את זה. הוא אומר, בסדר, כמו שבתקופתי תקנו כל מיני תקנות וגזרו כל מיני גזרות, אז המשיכו לעשות את זה. זה העניין. עכשיו, הרב רוצה להסביר מה מיוחד בשני הדברים האלה ששלמה המלך תיקן. זה עירובין ונצילת ידיים. זה שני תחומים. אז אנחנו בדף 45, בצד ימין, באמצע. פסקה שמתחילה במילה עירובין. מצאתם? כן. עירובין, בהם ניכר הרבה הצד של גדולת הערך של המצוות ואלויותן. כלומר, הצד האלוקי שבהם. שעל כן צריך להחיק גם כן מדבר שיוכל הציור הנערותי של האדם לטעות ולומר שכשם שאין איסור בהוצאה מרשות המיוחדת למשותפת, כן אין איסור מרשות היחיד לרשות הרבים. למה תקנו מצוות עירובין? תקנו מצוות עירובין כדי שיהיה היכר. למשל, עירובי חצרות. איך פעם היהודים היו, איך האנשים היו גרים? הייתה חצר אחת גדולה משותפת, ומסביב, מה? ומסביב, אני הכרתי את זה. ומסביב לחצר, אתם יכולים לראות עוד בצפת, או ברובע, אתם יכולים לראות דברים כאלה. מסביב לחצר היו בתים. בסדר? טוב. עכשיו בואו נסביר את העניין. החצר היא רשות היחיד או רשות הרבים? אתם למדתם את זה. מה אתה אומר? בן לבן. רשות הרבים. מה אתה אומר? בן לבן. בן לבן. מה אתה אומר? בן לבן. בן לבן. החצר היא רשות היחיד. החצר היא רשות היחיד. החצר היא שייכת לאותם האנשים שגרים מסביב לחצר. היא רשות היחיד. היא לא רשות של, היא לא רשות הרבים, והיא בעצם הבעלות שלי. לי יש זכות להיות בחצר, אתה זה שבא מן הרחוב, אין לך רשות להיכנס לחצר. עד כאן ברור. לכאורה, אם זה רשות היחיד, אני בתוך הבית שלי יכול לצאת לחצר. למה? זה הרשות שלי. איך, מה היו עושים? למשל, בואו אגיד לכם דוגמה. תנורים. אדם היה לו תנור להפייה, לבישול. לא בבית. זה לא כמו היום, התנור שלך נקי, מסודר, נראה כמו תכשיט. פעם תנור, רבותיי, זה היה עם מצים, פחמים, חום, לכלוך, אשד. איפה היו שמים את התנור? בחוץ. בחוץ, בחצר. אישה הייתה רוצה לאפות, רוצה לבשל, היא הייתה יוצאת מן הבית לחצר. בסדר? אז אם כן, החצר זה חלק מהרשות של כל האנשים שגרים מסביב לחצר. האדם לא הייתה לו מכונית, חנייה. מה היה לו? חמור. איפה הוא שם את החמור שלו? בחוץ. אם הוא ישים את החמור מחוץ לחצר, יגנבו לו את החמור. איפה הוא היה שם את החמור? בתוך החצר. יוצא מהבית, לוקח את החמור, שם על החמור את הבגז' ונוסע. טוב. אמרו חכמים, נכון, חצר היא רשות היחיד, זה נכון. אבל היא רשות, היא רשות היחיד משותפת. היא משותפת לכמה אנשים. זה יכול קצת לבלבל. כי האדם יגיד ככה, אם מותר לי לטלטל מהבית לחצר שהיא שייכת לכמה בני אדם, מה ההבדל בין זה ובין להוציא מן הבית לרחוב?
שגם בני אדם רבים הולכים ברחוב. סליחה, החצר זה רשות היחיד, זה רשום בטאבו. הרחוב זה לא הרשות שלך. לא, אני לא רואה את ההבדל. והרבה פעמים אתה פוגש גם היום אנשים שכשאתה, אני לא רואה את ההבדל. אתה לא רואה את ההבדל כי אתה לא בקיא בהגדרות, אבל יש הבדל. אבל חכמים הרגישו שבני אדם יכולים להתבלבל. אז מה אמרו? נכון, החצר היא רשות היחיד, אבל אנחנו צריכים לתת לבן אדם סימן שיש הבדל בין חצר לבין רשות הרבים. אבל גם מי שיוצאים מהחצר זה לא רשות הרבים. רשות הרבים זה, זה מקום שהמון אנשים הולכים. נכון. יוצא מהחצר, אתה לא נכנס לאוטוסטרדה. טוב מאוד, אתה עושה חשבון נכון, שלום. אתה מסביר שחצר זה רשות היחיד, וזה, אבל בני אדם מתבלבלים, כי אגב, כמה אנשים יכולים לגור מסביב לאותה חצר? יש היום לפעמים בונים מתחם סגור, ומסביב בונים לך בניינים של 10 קומות. והמתחם הוא סגור. ואנשים, אתה מדבר על 3 אנשים שגרים זהו לחצר, זה לא משנה. עכשיו, בני אדם יכולים להתבלבל, אז מה דרשו חכמים? אמרו ככה, אתם, כל אלה שמסביב לחצר, אתם צריכים לשים עירובי חצרות. מה זה עירובי חצרות? זה החצר שלי. נכון, אבל יש הרגשה שכאילו שהחצר היא של רבים. אז מה אתם תצטרכו לעשות? תיקון שמראה שאתם שותפים בחצר. אז לוקחים סעודה עבור כל בני החצר ושמים את הסעודה בבית אחד, כאילו לכולם יש דריסת רגל באותו בית. וירגישו זה שאנחנו יכולים לטלטל מהבית לחצר, זה בגלל שכאילו אנחנו בני אותו בית, ונרגיש שיש הבדל מאוד גדול בין זה לבין להוציא לרשות הרבים. אגב, זה לא הדבר היחיד. אחר כך היה בזמנם דבר שהיום הרבה פחות, אבל עדיין קיים. מה זה נקרא? רחוב ללא מוצא. כלומר, אתה... ברחוב, בסוף זה נגמר. סמטה. עכשיו, מי משתמש בסמטה הזו? רק אלה שגרים מסביב. בלשון של חכמים קוראים לזה, לדבר הזה, מבוי. כל מי שגר מסביב, המבוי הזה, זה נקרא, בלשון של ההלכה, קוראים לזה מבוי שאינו מפולש. כלומר, הוא לא פתוח מצד לצד. מבוי שאינו מפולש, מה דינו? יחיד. הוא לא רשות הרבים. הוא לא רשות הרבים. וחכמים עוד פעם אמרו, אבל בן אדם אומר לה, תשמע, אנחנו יוצאים לרחוב, אתה יודע כמה אנשים מסביב, גרים מסביב לאותה סמטה? אז כמו שמותר לצאת מהבית לחצר, מהחצר למבוי, יהיה מותר לנו לצאת לרשות הרבים, כי כבר מסביב למבוי אולי יש 10, אולי יש 100 אנשים. לא צריכים לעשות שיתוף מבואות. כל הדברים האלה זה תקנות שהרב קורא לדבר הזה, מעניין, יש לו את הביטוי, אז תסתכלו איזה ביטוי, נרובין בהם ניכר הרבה הצד של גדולת הערך של המצוות, ואלויותן, הכוונה הצד האלוקי, כי במצוות יש דבר מאוד אלוקי כזה, מאוד מיוחד. אם אתה עושה, אתה יכול להגיד, תשמע, אני מבין שבן אדם לא יכול בשבת לבנות עם פטיש, נכון? אבל שזה שובר אדם ממקום למקום, יש בזה מלאכה. איזה מלאכה? אני עובר ממקום למקום. תוספות, עניין של טלטול מרשות לרשות, הם קוראים, תוספות קוראים למלאכה הזאת מלאכה גרועה. למה הם קוראים למלאכה הזאת מלאכה גרועה? כי מלאכה
היא בדרך כלל סיבה ליצירה. כלומר, אתה רוצה ליצור משהו חדש, אתה צריך בשביל זה לעשות מלאכות. על ידי מלאכה אתה יוצר. אבל בטלטול ממקום למקום, מה יצרת? לא יצרת כלום. לכאורה, התזוזה בתוך המרחב, זה היה נראה בעיני האדם שאין בזה יצירה. אנחנו למדנו עם הזמן שהרבה פעמים היצירה היא דווקא מחייבת לעבור ממקום למקום, ללכת ממקום למקום, כי היצירה היא קשורה למקום, אינו דומה מקום כזה למקום אחר, ובני אדם הם שונים ממקום למקום. אתה רואה שיש יש יש השפעה מאוד גדולה של המקום על החיים של האדם. זה הצד האלוקי שבמצוות. כשהתורה באה ואומרת אסור לטלטל מרשות לרשות, אתה בהתחלה אומר מה רוצה התורה בזה? מה זה משנה? אם אני אעבור 2,000 אמה או אני עובר יותר מ-2,000 אמה? מה זה משנה תחום שבת? שאתה יכול ללכת עד 2,000 אמה ואתה לא יכול לעבור 2,000 אמה. מה זה משנה? כי אתה לא יודע את ההבנה, אין לך את ההבנה העמוקה של המציאות. אם הייתה לך הבנה עמוקה של המציאות, אתה היית יודע שיש את הממד של הזמן ויש את הממד של המקום. והדברים הם משתנים לפי המקום והזמן. אמרו חכמים במסכת אבות, אנחנו עכשיו למדנו את זה במסכת אבות. אין לך דבר שאין לו מקום, ואין לך אדם שאין לו זמן. זה ממדים. אז כדי להכיר את זה, להבין את הערך האלוקי של המצוות, על כן צריך להחיג גם כן מדבר שיוכל הציור הנערותי. מה זה הציור הנערותי? זה אדם לא בוגר. אדם שאתם רואים, הוא יגיד לך, מה זה משנה שתשים את זה פה, תשים את זה שם, מה זה משנה? הנער הוא מלשון מתנער, הוא הולך ממקום למקום. מבחינתו, שדבר יהיה במקום כזו, במקום אחר, אין לזה שום חשיבות, אין לזה שום ערך. אז האדם צריך להתבגר, צריך לקנות את ההבנה ששינוי מקום זה שינוי מציאות, שעל כן צריך להחיג גם כן מדבר שיוכל הציור הנערותי של האדם לטעות ולומר שכשם שאין איסור בהוצאה מרשות המיוחדת למשותפת, כן אין איסור מרשות היחיד לרשות הרבים. ככה האדם היה יכול לחשוב, כי הוא לא מבין עד הסוף את ערך המקום. תגיד לו, תשמע, פה זה רשות היחיד, פה זה רשות הרבים. זה משנה. פה בני אדם הולכים, פה בני אדם... ככל שאדם מבין פחות, יש לו הגדרות פחות מדויקות. אדם שהוא יודע הרבה, הוא יגיד לך, תשמע, זה יש לו הגדרה בדיוק ככה, לדבר הזה יש הגדרה אחרת. זה מראה על בגרות של האדם. אדם שהוא לא בוגר בתפיסתו, במחשבתו, אצלו הדברים, הכל דומה. כאילו הכל דומה. מה זה משנה? הכל דומה. בסדר? לא, זה כמו, אני יודע מה, מה אכלים. אתה הכל, העיקר לאכול. נכון? ואדם בוגר אומר, לא, אדוני, האוכל הזה הולך עם זה. האוכל הזה הולך עם זה. זה לא אותו דבר. אז כדי להעלות את האדם למחשבה יותר בוגרת, בא שלמה המלך, תיקן עירובין. והוא אמר, לא, בוא נעשה סימנים, שאדם ידע שלטלטל מהבית לחצר, זה לא כמו לטלטל מהחצר למבוי, וזה לא כמו לטלטל מהמבוי לרשות הרבים. תכיר, תדע. זה הבנה יותר אלוקית של המציאות. עכשיו אותו דבר בנטילת ידיים. תיקן נטילת ידיים. בנטילת ידיים
ניכרת יפה הפעולה של הקדושה הצריכה להיות נמשכת בהליכותיהם של ישראל. הקדושה המעשית הזאת של טהרת הידיים מאירה על טהרת הפעולות בכלל. כלומר, אתה יכול כל היום לתת דרשות, טהרה, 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 טהרה. צריך לתאר את הנפש, צריך לתאר את הגוף, צריך לתאר את הנפש, צריך לתאר את המחשבה. באה התורה ואומרת, בוא נתחיל ממעשה של טהרה. וממעשה של טהרה יש התעוררות לטהרה בכלל. אחרי המעשים נמשכים הלבבות. בנטילת ידיים ניכרת יפה הפעולה של הקדושה צריכה להיות נמשכת. במה? בכל הליכות החיים של ישראל. הקדושה המעשית הזאת של טהרת הידיים מאירה, היא מעוררת על טהרת הפעולות בכלל, ומביאה בזה לטהרת הלב והנפש. יש לנו בתורה את המפתחות להגיע לדברים הכי גדולים. כל המצוות, כל הפרטים, כל ההלכות הם מפתחות להיכנס פנימה, לתוך האישיות, לתוך הלב, לתוך הנפש. בעם ישראל הטהרה זה דבר חי. כל פעם שאדם הולך לאכול, אתה רואה אותו קם, הולך ונוטל ידיים. אתה יודע כמה פעולות של טהרה? אתה יכול לעשות עכשיו, לכתוב מיליון ספרים על הטהרה. נכון. אבל אף פעם לא עשית שום מעשה של טהרה. אז איך תגיע לזה? איך תתעורר לזה? איך תחבר את עצמך לזה? למשל... מעשה ונשמע. בדיוק. למשל, מצאנו פילוסופים יוונים שהגיעו למחשבות מאוד גבוהות, מאוד מלומדות. בסדר, בוא נבדוק מה היו החיים שלהם. בוא נראה איך הם היו חיים. איך היה הבית שלהם? מה היה, מה קרה שמה בחברה היוונית? בוא תגיד לי, תסביר לי, על מה אנחנו נלחמנו בתקופת החשמונאים? על מה אנחנו נלחמנו? איך יכול להיות שאנחנו נלחמים נגד היוונים, שהפילוסופים שלהם הגיעו לדברים כל כך גבוהים וכל כך גדולים וכל כך חכמים וכל כך זה? איך יכול להיות? מה זאת אומרת איך יכול להיות? כי הם נשארו עם מחשבות, אבל בסופו של דבר, בפועל בחיים, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זה מה שהיה. עכשיו, מתוך זה, הרב מסביר לנו למה הייתה שמחה כל כך גדולה בשמיים בשתי התקנות האלה של שלמה המלך. על ערכה של הסיבה שהביאה להרחבת הדיוקים אלה המעשיים, נאמר בני אם חכם לי בך. על זה הקדוש ברוך הוא אמר. על מה? על תוספת מעשים. אמר מן השמיים יצא בת קול ואמרה, וואי, כל הכבוד שלמה המלך, בני אם חכם לי בך, ולפי המצב הראוי. ולפי המצב הראוי לבן צעיר, איך לאחוז בהרחבת המעשים. איך הבת קול הזה אמרה בני? למה בני? לפי התפיסה של הבן הצעיר, ולפי המצב הראוי לבן צעיר,
איכך לאחוז בהרחבת המעשים כדי לגלות על ידם האהבה הקדושה הגנוזה בנפשך. הבן רוצה באמת לעבוד את השם, הוא רוצה באמת להתקרב אל השם, אבל הוא לא יודע איך לעשות את זה. אז בזה שאתה מוסיף מעשים עכשיו, אתה מוסיף מעשים, פרטים בקיום המצוות, אתה עוזר לו לגלות מה שיש בליבו. בני, אם חכם ליבך, תדע שזאת הסיבה עצמה, תביאך לעוצם התכליות עצמן. תדע לך שבזה שאתה עושה עוד מעשה כזה, עוד מעשה של מצווה, עוד מעשה של טהרה, אתה תגיע בסוף, הרי בלב יש אהבה, יש רצון. אנחנו מכירים את ההתלהבות אצל הצעירים, נכון? התלהבות. אבל מה אני עושה עם כל ההתעוררות הזאת, עם ההתלהבות הזאת? בפרטים האלה, במעשים האלה, אתה תגיע לתכלית. זה מה שיביא אותך להשיג את המטרה, שהן גנוזות בליבי. כלומר, כן? כי כתוב ככה, בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני. מי מדבר? השם. ומה הוא אומר? יש לי בלב כוונות, מטרות, והייתי רוצה שאתה תרגיש את המטרות האלה שבליבי גם בלב שלך. עכשיו שנתת דרכים להתקרב אליי, המטרות שבליבי יתגלו בליבך. זה הפסוק. בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני. כלומר, גם המחשבות והכוונות שיש לי בלב שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, איפה הם יתגלו? בליבך. בזכות מה? בזכות מה שאתה עושה מעשים, בזכות מה שאתה פועל, אתה מדגדג במצוות, אתה תצליח להרגיש את מטרות החיים. כלומר שסוף, כלומר סוף, שבזה הדבר עצמו יתרחבו יותר הכוונות העליונות שהן עצמן הלב והתוך של התורה ומצוותיה. הלב שמדובר עליו כאן, ישמח ליבי, זה הכוונה, הכוונה שיש בתורה. כל הכוונות שיש בתורה, זה נקרא הלב, כי זה מוסתר, זה בפנים, זה לא גלוי. כמו שהאדם יש לו דברים בתוך ליבו, יהיו לרצון אמרה פי והגיון ליבי לפניך השם צורי וגואלי. אז על ידי זה עצמו שאתה תקיים את הפרטים האלה, את המצוות האלה, אתה תגיע ללב של התורה. אתה תגיע לזה כפי המידה יותר גבוהה שהיא ידועה למי? ליוצרן ונותנן נדברה. רק השם יודע מה הוא שם בתורה, רק השם. וכדי להגיע למה שהקדוש ברוך הוא התכוון בתורה, מוסתר בתורה, אתה צריך לעשות מעשים שכוללים את הדרך שתביא אותך לשם. אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני לפי מידתי. כלומר, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדעת למה התכוון השם, אני רוצה להבין מה היו הכוונות שלו בתורה. נכון, אתה מבקש דבר נכון, אתה מבקש דבר גדול מאוד. להבין מה הייתה כוונת השם בתורה, זה דבר מאוד גדול. כדי להגיע לשם, אתה צריך ללכת בדרך שהיא תביא אותך לשם, שהיא תכוון אותך לשם. וזה אותם הדברים שלאט לאט, כמו נצילת ידיים, מרגילים אותך לטהרה. ויום אחד אתה תרצה שהלב שלך יהיה טהור. לב, כן? חדש. יהיה לך לב חדש. זה
ורוח נכון חדש בקרבי. זה באמת יפה. לב חדש, מה זה לב חדש? לב טהור. איך הגעת ללב טהור? כי אתה התחלת מעשים של טהרה. הנטילת ידיים זה מעשה של טהרה. אז ממעשה כזה של טהרה, יום אחד, לב טהור. ומתור לב טהור, לב חדש. ומתור לב חדש, לב שקולט את הקדוש, את הכוונה של הקדוש ברוך הוא, שזה נקרא ליבי. בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי, גם אני. כי תהיה לי שמחה בזה שאתה בלב שלך תרגיש מה שבלב שלי. זה כמו שאדם, בסדר, מכיר מישהו, אבל יותר ויותר מכיר אותו, יותר ויותר הופך להיות קשור אליו, יותר ויותר אומר, תשמע, אני כבר לא צריך לדבר איתך. אני אפילו בלי לדבר איתך, אתה כבר מבין מה יש לי בלב. אתה כבר מרגיש מה שבליבי. נכון, זה נקרא ישמח ליבי. מתי הקדוש ברוך הוא שמח בליבו? כשהוא רואה שבתוך הלב שלנו מתעורר את המחשבה שהייתה בליבו. איך אתה מגיע לזה? נו, לב טהור. איך אני מגיע ללב טהור? לב טהור. אדם כבובר, אני רוצה שהלב שלי יהיה טהור. אתה צריך לאט לאט להתעורר לרצון של טהרה. ובזה שאתה מתחיל במעשה שנראה לכאורה רחוק מאוד, הידיים הן נראות מאוד רחוקות, אתה בזה שאתה עסוק במעשה של טהרה, זה מתעורר בך, זה מופיע. לא רק הקדוש ברוך הוא שמח, כי הוא אומר גם אני, זאת אומרת גם בן אדם שמח מזה ש... גם אני פה זה השם. כן, גם אני, זאת אומרת, לא רק אני, אתה שמח. הבנתי מה שאתה רוצה להגיד. גם אתה תרגיש שמחה. בזה שאתה הגעת למה שבליבי, אז גם אני אשמח ליבי, אבל גם אתה, בגלל שאתה פתאום תרגיש בלב מה שרצית להרגיש, רצית לדעת מה הכוונות שלי, למה אני רוצה שתגיע, ובאותו רגע שתרגיש את זה בלב, יפה, יפה. טוב, אם חכם ליבך ישמח ליבי גם אני, לפי מידתי, ולעניין הדברים המסובבים מהמעשים, אמר חכם בני, התחכם בפועל, לא רק בחוכמת הלב לבד, לא רק בעוצם הרגש הפנימי, שמליבך להרחיב הדיוקים שבתורה אינך חביב עליי, כי אם גם בחוכמה המעשית שבה תבנה אותם הדקדוקים ותילי תילים של הלכות שילבוך בכל מצעדיך. חכם בני ושמח ליבי, כפי מה שתוסיף להיות מדקדק במעשים בפועל, כן, תתגדל ותתאדר אצלך קדושת נפשך הפנימית, שהם שמחת ליבי. ואחר כך, מה יהיה? והשיבה חורפי דבר. המחרפים, זה אנשים שמדברים עלינו לא טוב, מחרפים. ואומרים, מה הם אומרים עלינו? שההשתקעות במעשים תרחק מהכוונה הפנימית. זה מה שטענו נגדנו, שקמה הנצרות. היא באה ואמרה, היהודים האלה הם שקועים בפרטים של מצוות, ולכן הם מתרחקים מן הלב. והם מחרפים בזה בכלל מערכות אלוקי ישראל, שהרי שורשה של התורה היא שמירת המעשים בפועל. אמנם כאשר על ידי חוכמתך הילדותית, כלומר הרחבתך את הדברים המעשיים שהם ממשיגי החומר, שמקומם נאות רק במצב הגוף
שילדות לגבי עצמותה של ידיעת האמת המופשטת. למה אתה קורא לזה חוכמה ילדותית? כי הגוף לעומת הנשמה, הגוף נחשב לחוכמת המעשים, היא נחשבת חוכמה ילדותית, כי עיקר החוכמה הזאת זה להביא אותך לכוונות הפנימיות. תשמח לבי, ושמח לבי, כלומר שתוסיף יותר קדושה ויותר נדיבות, יותר אהבת חסד ויותר התקדשות המידות והמעשים, כפי אותה מידה של התחכמותך במעשה, שהיא המידה החינוכית, חנוך לנער על פי דרכו. כלומר, הם מסתכלים על זה כאילו נשארת ילד, צריכים לתת לך מעשים לעשות. ככה הם מרגישים. אבל זה בדיוק מה שיביא אותך בסוף, דווקא להבין מה שבליבי, ובזה אשיב חורפי דבר. ראו כי שקר אמרתם, שהדקדוק המעשי מפסיד את התוך. אתם תראו, בסוף ההיסטוריה, שכל מה שאתם טענתם, שכל המעשים האלה, הם מרחיקים את עם ישראל מהכוונות, מהמחשבות העליונות, מדברים רוחניים גדולים, אתם תראו בסוף שזה שקר. כי ראונה אלה הבנים מרבה הדקדוקים, כמה הם קולטים בקרבם דווקא על ידי דיוקיהם את התוך, כמה הם מצליחים דווקא לקלוט את הכוונה האלוקית והכוונה הכללית שבתורה ומזוותיה, לאהבת חסד ותורת חיים, שמאור פני עליון. ונאות מאוד ואשיב חורפי דבר לנצילת ידיים. למה? שמחרפנו אמרו שהדיוק של התארה החיצונה הביא לזלזול במידות הרחמים והחמלה, כיוצא בזה אמרו, כן, במקום שמדברים על אהבה ומדברים על חסד ועל רחמים, במה הם מתעסקים? בנצילת ידיים. ככה אמרו כדי לזלזל בקיום המצוות. וכיוון שאנו רואים שבמי אתה מוצא מידת החסד, הרחמים והחנינה? במי? בעם השם אלה, המצוינים בדקדוקיה של תורה, הפוך בדיוק. הרי החורפים מוכרחים להיות נעלמים, כלומר להיות אילמים, כי יראו שאמה מהבל יחד. הכוונה, שטויות דברתם. ודבר אלוקנו יקום לעולם. על כן, כשתיקן שלמה עירובין להרחיב דקדוקי תורה במעשה בענייני שבת ונטילת ידיים, שהיא תארה חיצונית מעשית, יצתה בת קול ואמרה, בני, אם חכם נמך, הוא באתה להרגיש שיש חובה להראות את האדר האלוקי של התורה והמצווה על ידי הרחבת דיוקן בפועל. ישמח לי בי גם אני, אף על פי שמחשבותיי גבו ממחשבותיכם ודרכיי מדרככם. כלומר, איך יכולנו להגיע למחשבה האלוקית? מכל מקום, חוכמת הלב שלכם מכוונת היא בערך של יחס אל ליבי. כלומר, אתם כן הצלחתם להגיע לכוונות שלי, הצלחתם. ככה יגיד הקדוש ברוך הוא בסוף. הוא אומר, אתם כן הצלחתם, אתם עם ישראל, בדיוקים, בדקדוקים, בשולחן ערוך שלכם, אתם הצלחתם להגיע למה שהתכוונתי, ותכלית הנשגבה שלי בתורה ומצוותיה. ואמר עוד, חכם בני, כלומר, לך בדרך חוכמה זו של הרחבת המעשים, בעיון דיוקי, תורה ושמירת גדריה, ושמח ליבי, מזה יתגדלו אצלך הטובות הרוחניות שהן שמחת ליבי. והשיבה חורפי, התורנים שאין יתרון לעבודה המעשית, וקל וחומר המחרפים ואומרים שהיא מזקת את התרוממות הרוח והגיון הלב, השיבה אותם דבר, הנה לכם משל חי, בני בחורי ישראל. הקדוש ברוך הוא בא ואומר להם, נו, מה אתם אומרים? מה שדיברתם, שכאילו אתם תהיו יותר רוחניים והם נשארו גשמיים,
בואו תסתכלו בסוף ההיסטוריה. מי הרוחניים ומי הגשמיים? השומר את הצד המעשי שבתורה הוא מדגדג בהרחבתו, וראו כמה נעים דרכיו של העם הזה, בני בכורי ישראל, וכמה נעלות הן תכונותיו, איזה מידות טובות יש, עד שהוא מסמך את ליבי. כלומר, נתיבותיו הפנימיות הן הולכות לדרך העולה, לתיקון היותר שלם לעולם כולו. הם מסוגלים לתקן את העולם היום. ואתם שטענתם שאתם רוצים להיות רוחניים, השארתם את העולם במצב קטסטרופלי. עד שיביאו את המצב הנעלה של שמחת השם במעשיו, מצד גודל ההשרשה המוסרית, שפועלים דקדוקי תורה רבים ורחבים, כי כל הדקדוקים האלה שאנחנו מדקדקים במצוות, הם הצליחו לקבוע בנו סדרים של דרך ארץ, מידות טובות, תיקון הנפש. הגבלות מעשים. השואה אמרו לא פעם שנעשה, כיוון שהעמים שם לא יהיו הגבלות מעשים. שום הגבלה מעשית. אין גבול. הכל מחשבות. מה שבא לך, תעשה מה שבא לך. אותו דבר, זה ממשיך. מה שלא יוכלו להביא לזה המון הגיונות מופשטים. כן, אתה יכול להגיד המון, לעשות בברלין הרצאות באוניברסיטת ברלין המפורסמת בתורת המוסר, ולשרוף יהודים ליד הבית שלך. אין לך שום בעיה עם זה. חכם בני ושמח ליבי, ואשיבה חורתי דבר.